היא מטפלת בבעיות מפרקים ללא שימוש בחומרים זרים, מפחיתה כאב מהטיפול הראשון ונפוצה מאוד בקרב ספורטאים רבים בכל רחבי העולם. הכירו את האורטוקין, שיטת טיפול חדשנית לבעיות מפרקים. נמצא איתנו דוקטור סטפן בן שושן, רדיולוג פולשני, מומחה לעמוד שדרה ומפרקים בקבוצת אסיה מדיקל. שלום לך. שלום לכם. אז איך עובדת השיטה הזאת? שיטה מבוססת על ריפוי עצמי, היכולת הנותנת לגוף לרפא את עצמו. שיטה גרמנית, צריך להגיד את זה, שהם משתמשים את זה בגרמניה מזה כבר 10 שנים, ובמיוחד התחילו עם הספורטאים המקצועיים, מאוד חשוב לטפל בהם עם חומרים טבעיים וביולוגיים, ועם אפקטיביות מקסימלית. איך עובדת השיטה? איך עוברת השיטה? היא מבוססת על הדלקת הנוצרת בעקבות בעיה של אוסטאוארתרייטיס, פריצת דיסק או כלשהי, זה גורם דלקת במקום ב-70-80% מהמקרים. אז אני לוקח דם מהמטופל, לקיח דם שוטה כמו במעבדה, מבודד את החלמונים והדוגדנים הדלקתיים שיש לנו בדם, משכפלים אותם דרך אינקובטור וסירקוש 6 שעות, ומזה יש לנו מצוי אמיתי של הדם, שזה הסרום מלא חלבונים נוגדנים לדלקת, פי 1000 ממה שיש לנו בדם. וזה עובר במקפיא, וכל פעם אני מוציא את הסרום מהמקפיא, עם תעודת זהות, וידוי דם והכל, ומזריק את זה תחת אולטרסאונד במפרק הברך, הירך, או תחת שיקוף, או בגב, אם זה פריצת דיסק, תחת CT, כי CT נותן לי דיוק מקסימלי ובטיחות למטופל. זאת אומרת, תוך הדימות אתה... בזמן אמת. אוקיי, אז יש לך גם אפשרות דיוק? דיוק רב, אני רואה את העצב, אני רואה את הפריצה עצמה, כך שאני יכול למקד את הדלקת ולהזריק את התרופה. תרופה, זה אורטוקין. מזריק את הדם שהבן אדם... אני אומר תרופה, אבל זו תרופה טבעית, ביולוגית, אין תופעות לוואי. אני מזריק את ה... זה הרספטור אנטי-אינטרלוקין 1, שהתנגשו נגד הדלקת, שנמצאת בעקבות הפריצה. ודלקת הזו מפעילה את העצב, נגיד בפריצת דיסק. נשמע לי כואב. לא, אני משתמש בהרדמה מקומית, זה הקטע. זה פעולה אמבולטורית לחלוטין, ללא צורך אשפוז, ואחרי רבע שעה חוזרים הביתה. וזה 3 פרוצדורות בגב, כל שבוע פרוצדורה אחת, עם CT, עם קרינה מאוד נמוכה, חשוב לציין את זה. זה לא CT הבחנתי פה, זה CT טיפולי. העיקר זה לראות את הפריצה והעצב, אוקיי? כדי להזריק את זה מסביב, ובברך זה 4-5 זריקות בטווח של שבוע. אני רוצה שתפרט יותר על היתרונות של שימוש של דם שמוחזר אל הגוף. אוקיי. אז למשל באוסטאוארתרייטיס, מה קורה? אוסטאוארתרייטיס דלקת של מפרק, ניוונית של המפרק. וגם של הספורטאים, שרואים את זה, זה מאוד נפוץ אצל הספורטאים, ואחרי 40-50 אצל נשים, אוקיי? ואז סחוס, יש לנו קפיטל של סחוס, שזה לכל החיים. ברגע שיש שחיקה, יש שחיקה. אי אפשר לחדש זה לא מתקן את זה. זה ידוע. עכשיו, שחיקה גורמת דלקת, והתגובה המולקולרית הדלקתית הזו הורסת את הסחוס שנשאר. כך שאם אנחנו רוצים לעצור את התהליך של שחיקה, מאוד מומלץ לעצור את התהליך הדלקתי. אוקיי, מתחילה, אז אני חוזרת. יש שחיקה, השחיקה יוצרת דלקת, הדלקת מעצימה את השחיקה. נכון, אז זה מחזור בלתי הפיך, שצריך לעצור באיזשהו שלב. כן. אם אני לוקח, אז מה זה דלקת? זה אינטרלוקין 1, חלבונים עם אינטרלוקין 1, שהפחשה מהמקום, אוקיי, מהתאים. אוקיי. אז יש לנו רספטור אנטי-אינטרלוקין 1, שאני לוקח מהדם. עם השיטה הגרמנית הזאת, עם מבחנות מיוחדות, זה עובר אינקובטור, ואז אני משיג ים של רספטור אנטי-אינטרלוקין 1. אתה לוקח את הדם, אני מתרגמת אותך לשפה של אנשים פחות ביולוגיים, נכון. אתה לוקח את הדם הזה באמצעות אינקובטור וסירקוש 6 שעות, יש לנו את הסרום, וההפחדה בין הסרום לתאים, אוקיי? זאת אומרת, יש הגברה של היכולת של הדם הזה לתקוף את הדלקת. נכון. ריכזנו באופן מקסימלי את החלבונים הנוגדנים לדלקת, שאני משיב למקום הפגוע, הדלקתי, בהנחיית דימות מדויקת. CT אם זה עמוד שדרה, כי צריך לראות את העצב והכל. אולטרסאונד אם זה ברך, שיקוף אם זה ירך למשל. גם כתף. בעיות מפרקים בדרך כלל מאפיינות ספורטאים מקצוענים או אנשים שעוסקים בספורט באופן קבוע. זו שיטה שמתאימה רק להם? לא. גם לנשים אמרת. נכון. לספורטאים זה מאוד חשוב, כי יש התפרצות דלקתית באופן מאוד מאוד, זה שכיח אצל הספורטאים, הם עושים משהו ויש פתאום דלקת מפרק, דלקת בגיד, ג'אמפרני. כן, אתה עבדת שנים רבות בקבוצות ספורט, ביניהם אפילו פריס סן ז'רמן. אני בא מפריס, לפי המבטא, זה אפשר להתחמק מזה. אלא עבדתי גם עם קבוצה
טיפלנו בשחקנים של פריס סן ז'רמן, אבל בזמנו, כשהפסקתי לפני שנתיים, לסיבה אחת, ששם בצרפת אין לי את האורתוקין הזה. זה נשמע מזעזע, אבל בגלל שהטיפול גם יקר, צריך להגיד את זה, ושם הקופות משלמות את הכל, אז הם לא רוצים בינתיים להתעניין את זה. אבל בגרמניה יש נבחרת NBA שהולכים לגרמניה לקבל טיפול הזה, בברכיים ובפריצת דיסק. אי אפשר להציל את כולם, אבל יש לנו 70-80% שיעור הצלחה. וזה יחסית חוזרים מהר לפעילות? כן, זה הקטע. אני ממליץ על יומיים 3 מנוחה. זה הכל. זה הכל, ואם זה רציני אפילו שבוע, אבל לא צריך להיות מרותק למיטה. נפלא, נהדר. נשמע מאוד מבטיח. תודה רבה לך. תודה לך.